אני כל הזמן... אבל רק לאלה, לחיילים אסור ככה. רק לאלה. חייל יכול ללכת ככה? או שניים? יכולה... הוא היה כאן? כן. אבל הוא יכול ללכת גם ככה? לא, רק קדימה שניים. אחרי שהוא הלך שתיים, הוא יכול רק עוד אחד ללכת קדימה. אבל איך הלכת באלכסון? באלכסון מותר לו לאכול. באלכסון. להיסוף. איזה יופי. אוקיי. זה חדר או חדר? טוב. טוב.